טוב, היום עכשיו חזרתי מבית ספר, ואמא שלי קחתה לי מלא דברים לחג העצמאי. לא תראו את זה כי הכל פה בקופסה. עכשיו אני הולכת להראות לכם מה קנינו. דבר ראשון, קנינו דגל כזה שאפשר לשים על הצוואר, הוא עולה כמו שאתם רואים, והוא עלה רק 10 שקלים, שווה מאוד, תקשיבו. קנינו שרשרת כחול לבן, אני לא יודעת כמה ילדה אבל יפה. טוב, מה זה? אוקיי, זה פטיש. 65 סנטימטר. טוב, שווה מאוד, תקשיבו. ויש פה פטיש אחר. זה לא אותו דבר, כי זה כזה וזה כזה, זה משהו אחר. שתבינו, זה עלה רק 6 שקלים. 5.90. זה פשוט מהמם. בזולסטוק. תראו איפה החנות? תראו את המחיר ותראו את החנות. טוב, יש לנו פה פטיש שעושה אורות, שדופקים אותו ועושה אורות. כזה, עוד פטיש. אני אסתכלת תמיד שכתוב אותו בחיר שאני אגיד לכם. תקשיבו, מאוד שווה שם. מה זה? יש פה טבעות שעושות אורות. כזה שמים אותם על האצבע ואז לוחצים והם עושות אורות. זה עלה רק 25.90, פשוט מושלם. ושתבינו, הכל מזולסטוק. קנינו, מה זה? זה כזה של הקרן של אורות, של יום העצמאות כמובן. כנראה צריך לשים, צריך לפתור את זה. טוב, בואו נמשיך. יש לנו פה, רק אני לא רואה מה זה, בואו נחלק את זה. לא. רגע. אני לא בדיוק יודעת מה זה, אולי כתוב פה. טוב. זה נראה לי גם סוג של פטיש, רק אחר. יש פה עוד מלא דברים. יש פה כזה, זה יכול להיות לאצבעות גם, פנס אצבע צבעוני. הנה, זה פנס אצבע צבעוני. זה על האצבע ואז מהירים על זה ככה. מושלם. יש פה מלא צמידים, בטח יהיה בהמשך עוד, שהם עושים אורות. אומייגאד, זה פתאום נפל לי. טוב, יש פה צמיד כזה שעושה אורות. קיבלתי. איך מכבים את הצבא הזה? טוב, זה שישה. יש פה עוד צמיד כזה שעושה אורות. תתחבא כבר. יש פה עוד טבעות כאלה, כדבר כזה. עוד צמיד שעושה אורות. יש פה קשת כזאת של מיקי מאוס של כחול לבן. הנה, קשת פפלין כחול לבן. זה פשוט שווה, תקשיבו. זה מלא גדולים קטנים חמודים כאלה. יש פה קשת לראש, מלא קשתות שכתוב פה עצמאות שמח. פשוט מושלם, רק 11.90, מושלם. טוב, ועכשיו שמרתי לכם את
בסוף. זה טוב. הדבר שכולם עושים אותו ביום העצמאות. כולם. לא קשתות, לא טבעות, לא שרשראות, לא דגלים, לא צמידים, שום דבר. ספרי חוטים, שיש פה ורוד, ספרי חוטים, ראשון ורוד, ספרי חוטים ירוק, ספרי חוטים כחול הצבע ובלי, עוד ספרי חוטים ורוד, וספרי שלג ענק הוא בגודל כולי, ועוד אחד נשים הכל פה. וזהו, זה כל הדברים שקנו לי ליום העצמאות. ביי, נתראה בסרטון הבא.